בוקר טוב רבותיי וגבירותיי, חברים וחברות, ברוכים הבאים לבלוג שלנו. והפעם אנחנו עם הדור החמישי של הסוברו פורסטר. סוברו פורסטר נוחתת בישראל, הדור החמישי שלה נוחת בישראל. קצת רקע כללי על המכונית הזו, זה עוד לפני שכל הג'יפונים הגיעו לארץ. הפורסטר באמת הייתה אחת המכוניות הראשונות שהציגה באמת יכולות שטח. בואו לא נגיד שטח קשה, אבל שטח, הנעה כפולה וכדומה. הדור הראשון הגיע בשנת יוצר, יותר נכון בשנת 97, והיום שליש מהמכוניות, תוך כדי שאני אספר לכם על המכונית, אני אעשה קצת סיבובים מסביבה. שליש מהמכוניות היום שנמכרות של סוברו הם הפורסטר. וישראל היא אחד השווקים החשובים של המכונית הזאת. אחת המכוניות החשובות. ואחד השווקים החשובים עבור סוברו בעולם, וישראל היא המדינה הרביעית שבה המכונית הזאת היא בעצם מתחילה להימכר. נתח השוק רגע, בואו נדבר נתח השוק של כל דגמי ה-SUV. נתח השוק גדל באופן עקבי. כלומר, אם בשנה שעברה נתח השוק של ה-SUV וכל השאר דגמים, הקודיאק, קארוק, הטקה, וכו וכו וכו, היה 33%, היום אנחנו מדברים כבר על 40% בשנת 2018, שזה עלייה דרמטית בכל קנה מידה, אני חושב, בשנה אחת 7% זה פשוט המון, והפורסטר חוזרת בכוחות מחודשים לתוך השוק הזה, ולישראל היא מגיעה בשתי רמות גימור, יותר נכון בשתי, זה לא רמות גימור, בשתי גרסאות. הגרסה הראשונה שאתם רואים כאן לפניכם היא גרסת הספורט, ואני כבר אדבר על המחיר, היא עולה, הם אומרים 199,900 או משהו, אנחנו נגיד את זה למעלה, 200,000 שקלים הגרסה הזו עולה, היא גרסה במרכאות קצת יותר עירונית, יותר מעוצבת וכו', והגרסה הזאת היא הגרסה הרגילה, הפורסטר X היא נקראת, היא עולה 180,000 שקל, על פניו יש איזושהי הוזלה של כמה אלפי שקלים, אבל אני עוד לא צללתי פנימה לעומק, לפחות זה מה שהם אומרים, שיש הוזלה של 10,000 שקלים, ועדיין הרף עלה מבחינת רמות הבטיחות וכל המערכות האלו כבר כסטנדרט. יפה, אז עכשיו בואו נדבר קצת על המכונית עצמה. דיברנו על המחירים ובואו נדבר על המכונית עצמה. אז המידות שלה, של הדור החמישי, גדלו. יותר בסיס הגלגלים גדל בשלושה סנטימטרים, היא רחבה יותר, כלומר קצת יותר נוח ומרווח בפנים, ואם אנחנו ניצור רגע לנתונים היבשים, תוך כדי שאני עובר לדגם ה-X, אספר לכם שהאורך הכללי זה 4 מטרים 62 סנטימטרים, רוחב 1.81 מטר, בסיס הגלגלים 2 מטרים 67 סנטימטרים, וכיוון שזה מכונית שהיא מכונית שמדברת שטח, נדבר איתכם על זוויות גישה ונטישה. ורגע לפני שאני מדבר איתכם על זוויות גישה ונטישה, את המכונית הזאת אי אפשר להגביע. נכון שהיום מבחינה חוקית אפשר להגביע את המכוניות בשני אינשים, אני לא טועה, זה החוק משהו מותיר, אבל בגלל מערכת הבטיחות של המכונית הזאת יש בעיה, כי הזוויות השתנו, ולכן לא מומלץ להגביע, כי זה יפגע משמעותית בתפקוד של המערכות הללו. ובואו ניצול פנימה לתוך המרווחים. אז מרווח גחון 22 סנטימטרים, זה כמו של ה-XV אם אני לא טועה. זווית הגישה 22.9 מעלות, זווית הנטישה 24.6 מעלות. זווית הבטן, זה בעצם הזווית שמאפשרת עלייה, בוא נגיד, על איזושהי גבעה, בעצם החיבור שבין הגלגל הקדמי לגלגל האחורי, מינה, תעשו זה משולש מפה ומפה, וזה מה שנקרא זווית הבטן, שהיא זווית חשובה בסופו של דבר, והזווית שלה היא 19.6 סנטימטרים. רגע לפני שאני נכנס פנימה להראות לכם קצת על את הרמת גימור מבפנים, דבר על המנוע. אז יש לנו כאן מנוע בוקסר, מנוע 2.5 ליטרים, מנוע אטמוספרי, אין פה מנוע טורבו. סוברו עדיין לא נכנסו לעולמות הטורבו, הם ייכנסו לעולמות ההיברידים,
כנראה ב-2020 נראה כבר את המכונית ההיברידית הראשונה שלהם כאן בישראל. הם כן נמצאים בשוק האמריקאי, כרגע זה רק שם עם אחר, ה-XV וגם הפורסטר עם מכוניות היברידיות, כרגע זה המנוע בוקסר, 2.5 ליטרים. ההספק המרבי, 182 כוחות סוס, זה לא רע בכלל. הבעיה היא שזה מגיע ב-5800 סלד, שזה קצת מבאס, אבל זה מה יש. המומנט, 24.3 כגם, ב-4400 סלד. כלומר, זו מכונית שאוהבת לחיות בעולמות של הסלד הגבוה, וצריך להתייחס אליה ככה. כאן, במכונית הזאת, יש בורא מצב נהיגה גם ספורטיבי. יש איזשהו שם של... יש איזשהו שם שהם נתנו לזה, שהוא מה שנקרא מעביר הילוכים מהר ומייצר איזושהי תחושה של מכונית ספורטיבית. אבל סך הכל הנתונים של המנוע האלו, הנתונים, היצע שלה, כיוון שמדובר בהנאה כפולה בתיבת הילוכים, היא תיבת הילוכים בת 7 מהירויות, היצע ל-100 קמ"ש בתוך 9.3 שניות. בואו נקפוץ לגברת הזאת. הרמות גימור, בסופו של דבר, הספורט מן הסתם קצת יותר מפנקת, אתם יכולים לראות, אתם יודעים מה? בואו נצלול ונראה לכם. היא קצת יותר מפנקת, עם חישוקים יותר גדולים, חישוקים מושחרים, כאן מאחורה שני גוונים של צבע, כאן מאחורה, אז זה של הספורט. אגב, המצלמה כאן, יש לה שפריצרים למעלה. אם אתם נכנסים לשטח וזה מתלכלך, יש שפריצרים קטנים, אני לא יודע אם אפשר לראות את זה, אבל יש כאן, אתם רואים את זה? יש פריצרים, צימה לא רעה, ששוטפים אותה. יש פה חיישני נסיעה לאחור, ברכבת בטיחות, יש פה את הכל כסטנדרט, גם בדגם ה-X. חישוקים מושחרים. כל התוספת האדומה הזאת בכל מיני מקומות. זה לא משנה איזה צבע תבחרו, תמיד זה יהיה אדום. זה מה שהם בחרו בחברה. ובואו נראה פנימה מה יש. אז זווית פתיחת הדלק, למי שיש משפחה יודע עד כמה זה חשוב, ושימו לב, הזווית פתיחה פה היא זווית גדולה. לרוב זווית הפתיחת הדלת היא באזור ה-75 מעלות, קצת פחות, פה היא 80 מעלות, והמפתח כאן הוא מאוד מאוד גבוה, מאוד מאוד רחב. זה אומר שאתם יכולים לגשת לילדים די בקלות. אופה, גימבה שלנו סחר הקיר עכשיו. רגע. אוקיי. יפה, הנה, אחרי שהוא חזר לחיים, הגימבל שלנו. יש פה איזשהו קטע שלא שמים לב אליו, רק מי שמכיר. יש פה את האפקט התיאטרון, נקרא לזה ככה. זה אומר שהמושבים האחוריים יותר גבוהים מהמושבים הקדמיים, שאני חושב שזה נורא חשוב, כי כשילדים יושבים כאן, הם רוצים להיות חלק מהעניין ולראות החוצה. וכשהם יושבים מאוד נמוך, הם לא יכולים להגיע לחלום, וזה מאוד מבאס. בטח בטיול שטח, ילדים רוצים להיות חלק מהנסיעה, ולכן כאן המושבים קצת יותר גבוהים מהקדמי, וזה אחלה, חלונות מושחרים, גם מאוד חשוב בהספק המשפחתי. בדגם הספורט, יש פה אגב שני תאים יותר, יש שלושה תאים, אחד גדול ועוד שניים מפוצלים. יש לנו שיקי טעינה, 21 אמפר, עוד איזשהו אלמנט חשוב, מה קורה פה? יוצא כזה? אוקיי, יוצא בשביל שיהיה יותר נוח לתפל. פתחי מיזוג לחלק האחורי, סך הכל עם כל מיני תפירות אדומות, המושבים ישבתי עליהם, מושבי בד, אין פה אור בכלל, אבל מושבי בד מאוד מאוד נעימים. העיצוב של הדלת, תסתכלו רגע, אני אתעכב טיפ עליה, על העיצוב של הדלת, כל מיני, כמה חומרים שיש כאן, חומרים למעלה קצת זולים, אבל סך הכל זה נראה דלת יפה מאוד, וחשבו כאן הרבה. בואו נקפוץ פנימה. אנחנו כמובן בדגם הספורט, עוד מעט נקפוץ לדגם ה-X. דגם הספורט גם כאן. קצת שקט. אז גם כאן יש לכם את כל הפלסטיקה הזאת. היא לא פלסטיקה זולה, היא פלסטיקה די איכותית, אני חייב להודות. חומרים רכים, גם למעלה, ככל שאני עולה, זה רך. למטה קצת פחות, אבל זה בסדר. חיסרון באיזשהו שלב, במקום פה בדגם הזה, זה 9 אינץ' בדגם הקודם. בדגם השני, מה יהיה עם הגימבל שלי היום? הוא לא אוהב סוברו. בדגם ה-X, אנחנו מדברים כבר על מסך
6.5 אינץ', הוא כבר יותר קטן, וזה סטנדרט של פעם. הגיע הזמן שהסטנדרט כבר יעלה. 6.5 אינץ' זה קטן. לא משנה מה יש למתחרים, זה קטן, וחשוב לציין את זה. משטח אחסון, זה לא משטח טעינה, תיבת הילוכים. יש לנו פה בורר מצבי נהיגה. כמו שאתם יכולים לראות כאן, יש מצב ספורט, כמו שאמרתי, שקצת מקצר את ההילוכים. אי אפשר לקצר יחסי העברה, אבל הטבע פשוט תעביר הילוכים הרבה יותר מהר, לייצר איזושהי תחושה של נהיגה ספורטיבית. יש לנו גם פאדל שיפטינג, שזה נחמד, קטנים כאלה, וזה אחלה. בלם יד חשמלי, חימום מושבים, לא קירור, רק חימום מושבים לקדמיים. שזה אחלה, כאמור הדגם הזה 200,000 שקלים, בקרת אקלים מפוצלת לשני אזורים. ההגה, אני מאוד אוהב את ההגה, הוא קעור כזה, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, אבל הוא... זהו, הגיע הזמן להחליף גימבל חברים. ההגה הוא קעור, ובאיזשהו מקום, אני אתקרב קצת, הוא עמוס, עמוס בכפתורים, עמוס. כל מיני אלמנטים של ספורט וכל הבקרת שיוט האדפטיבית ושליטה על מערכת המולטימדיה ושליטה על המסך המרכזי, הרבה מאוד כפתורים. חייב להודות שהאיכות שלהם טובה, טובה מאוד אפילו, הם לא, אין פה חופשים. זה מרגיש מוצג וזה מרגיש טוב, ויש לנו את התפירות האלה כאן, וסך הכל תסתכלו על המושבים, מאוד מאוד איכותיים, מאוד איכותיים, מאוד ביתי, אני אקרא לזה ככה. יש לנו כאן סאנרוף ענקי, סאנרוף גדול, מאוד, כאילו זה על גבול הגג הפנורמי, מאוד גדול עם הסוחח, הכל נשלט מכאן. מה יהיה? הכל נשלט מכאן. יפה. אז זה כמו שאמרתי, דגם הספורט, גרסת הספורט, 200,000 שקלים, זה המחיר שלה. אוקיי. יפה. סך הכל, הלקוחות של סוברו הם לקוחות מאוד מאוד נאמנים. זה אחד המותגים שזוכה באמת לרמת נאמנות מאוד גבוהה. הרבה מאוד לקוחות חוזרים. יש למכונית הזאתי. ואפשר להבין למה, כי יש פה משהו שהוא על בטוח. יש פה תא מודולרי, תא עמוק עם עוד שקע טעינה. מחזיקי כוסות. אני מאוד אוהב את המשחק הזה כאן של הצבעים, זה מוסיף. וזה לא פלסטיק זול כזה, זה באמת פלסטיק מאוד איכותי. אני מאוד מזכיר לאיפשהו את הפולו. עליה נהגנו, על אפולו GTI אפילו, יש לה את המשטח, זה מזכיר לי מאוד את החומר הזה, פלסטיק הזה איכותי. טוב, אני מנתק את הגימבל הזה ברשותכם, תסלחו לי, הוא הולך לים. אנחנו עוברים לעבוד בלי גימבל. ניסינו, באמת שניסינו. יפה. זהו, שמנו אותו בצד, את הגימבל. בואו נראה, מבחינת תא מטען. תא מטען חשמלי בדגם הספורט, שזה נחמד מאוד. הנפח שלו, 520 ליטרים, אם אתם משכיבים את המושבים מקדימה, אתם מקבלים כבר 1,775 ליטרים. המשקל של המכונית, אגב, 1,583 קילוגרם. יש לנו כאן משטח טעינה די גבוה, צריך קצת להתאמץ בשביל להגיע, אבל הוא שטוח, זה אומר שאפשר להניח פה דברים. מתחת יש לנו עוד איזשהו תא אחסון, והגלגל כאן הוא גלגל קטן. זה אומר שאם אתם מתקיים בשטח עם פאנצ'ר, זה לא הדבר הכי כיפי. כל מיני מקומות לשים שקיות מהסופר, שזה אחלה, שלא יתרוצצו לכם כאן, להשכיב את הכיסאות. יש לכם פה עוד כל מיני עיגונים כאלו ואחרים. להשקיף את הכיסאות, אני לא רואה כאן איזשהו כפתור. זה כאן, פחות נוח. פחות אהבנו, אבל זה אף די בקלות. הנה הכפתור פה. הם די יפים, ויש, אתם מקבלים בסוף, משטח טעינה די שטוח. אפשר להשחיל פה מה שאתם רוצים.
בלי שום בעיה. ויש לנו כאן גם מובן גם כיסוי. בואו נקפוץ לדגם ה... כן, לא צריך לדחוף מכוח. בואו נקפוץ לדגם ה-X, שהוא הדגם הזול יותר, 180 אלף שקלים, גם כאן. אותו סיפור עם המפתח, בסופו של דבר, גם 80 מעלות, אותו אפקט התיאטרון, הם קוראים לזה ככה. החישוקים קצת יותר, יותר קטנים, כאן הם מידה אחת מתחת. אני אחפש לכם את הזה, אני לא זוכר בדיוק. כאן הם 17 אינץ', בספורט הם 18 אינץ'. מי שנוסע בשטח צריך לראות את החתך, אבל קצת יותר גומי תמיד טוב בשטח, למרות שאתם לא אמורים להתאבד עם המכונית הזאת בכל מיני מקומות הארדקור. בואו נקפל את המושב. כאן אין לנו כלום מאחורה, מבחינת לא טעינה, אין מזגן. באס הרצינית, איכות החומרים, הרכבה, סיים. סלחו לי שהגימבל שלנו... גם כאן, כל הצבעים, קצת יותר זול מרגיש מהספורט. כאן יש לנו, בניגוד למצב ספורט שאפשר להכניס בדגם הספורט, כאן אפשר לנטרל בקרות בקלות. יש כאן X מוד, שמשפר את בקרת המשיכה של המכונית, שהיא תיסע יותר טוב בשטח. המון אלקטרוניקה, כמו תמיד בפורסטר, בעיקר אלקטרוניקה, אין פה יותר מדי מכניקה שאמונה על השטח. אין פה נעילות דיפרנציאל, ואין כאן סרנים חיים, אין פה את הדברים האלה. המון אלקטרוניקה, זה עובד להם כבר המון שנים, והם די ממשיכים עם זה. כל השאר די דומה פה, שאתם רואים מסך יותר קטן, 6.5 אינץ', כמו שאמרתי, 180 אלף שקלים. מבחינת בטיחות, יש כאן את כל מערכות הבטיחות האפשריות. ושימו לב, אחד הדברים שמייחדים את סוברו משאר המתחרים שלהם, שאין כאן מקם אגב, יש פה שתי מצלמות. רואים? מצלמה ועוד מצלמה. זה סוג של ניסיון לדמות את הראייה האנושית. זאת אומרת שיש לך ראייה יותר טובה. תעצמו עין, אתם תראו שאתם רואים פחות טוב מאשר שתי עיניים פתוחות. וזה מה שקורה כאן. יש לנו את הבלימה האוטומטית, ויש לנו כאן סטייה מנתיב, יש לנו בקרת תחילה בפקקים, יש לנו כאן את כל מערכות הבטיחות המודרניות כבר בסטנדרט, וזה מגה חשוב למי שיש משפחה. אתמול אגב, המערכת כזאת במכונית באטקה שאנחנו נמצאים איתה, הצילה אותי מתאונה מטופשת על ידי נסיעה לאחור, היא זיהתה מכונית חוצה ופשוט בלמה באלימות, ומנעה איזושהי תאונה מיותרת. זהו פחות או יותר, חברים וחברות, סוברו פורסטר דור 5, 180 אלף שקלים, 200 אלף שקלים בדגם הספורט, כל מערכות הבטיחות האפשריות, המנוע 2.5, 182 כוחות סוס, הנעה כפולה, זה המוצר. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב כאן למטה, ונספר לכם שעולם הרכב מגיע גם לוואטסאפ, בקרוב מאוד תראו את הידיעה על זה, תוכלו לקבל מאיתנו עדכונים גם בוואטסאפ, וזהו, כמו שאתם רואים, מקפלים כאן את הכל, ואנחנו הולכים הביתה. שיהיה לכם המשך יום מהנה, להתראות.